סבא, שם העם. איפה שיש חזקים, תהיו חזקים. אבל איפה שיש חלשים, תגלו חמלה. תגלו חמלה. תעזרו להם, תדריכו אותם. לא צריך בבקר שלנו להוריד להם פטיש על הראש. צריך לעזור לקבוצות החלשות האלה שמתחילות, ואנחנו מקבלים אותם יום יום אצלנו. יש להם בעיות אחרות קשות שאני לא רוצה להיכנס לזה. לא, אבל כעסק חדש שמגיע, יותר שירות לאנשים האלה, תהיו חברים שלהם. הם בסוף ישלמו. אם ירוויחו כסף הם ישלמו. אבל בהתחלה, לעזור, לסייע, להדריך כמה שרק אפשר, כמה שרק ניתן. יכול להיות שאתם עושים את זה, אני לא אומר שלא, אבל אם לא עושים, קחו את זה בחשבון. העסקים הקטנים בבעיה קשה במדינת ישראל, בפרט בחיפה. אחד הגופים שיכולים לעזור להם זה אתם. אתם, בניסיון שלכם, בסמכויות שלכם, יכולים לעזור לקבוצות האלה, וזאת הבקשה שלי, לגלות חמלה מול האנשים האלה. לא חלילה מול עבריינים, לקוט עד שהיה תחרב, אין לי בעיה מול. עם הפושעים, לקוט בהם עד שהיה תחרב. אבל יש את החבר'ה האלה, הצעירים, שמתחילים את החיים שלהם, פותחים עסק, כל אחד בתחום שלו, אני רוצה כן לספר סוגי עסקים, זה גם לא חשוב. שרוצה למכור בגדים, או שרוצה למכור נעניים, או לא יודע, עדשות מגע. כמה שאפשר לסייע, זאת הבקשה שלי כשר אוצר לרשות המסים ולמעם, לסייע לקבוצות האלה, לשרת אותם, לאפשר להם,